ברוכים הבאים לביצה הפיננסית. היום אנחנו בפרק מיוחד על נושא שלא דיברנו עדיין בערוץ, על מסחר במטח, על נושא שנקרא פורקס לחלק מכם. הרבה אנשים מכירים, אולי הרבה אנשים גם נגעו. אנחנו נתחיל מהבסיס. כאן איתי אייל, הבעלים של CTFX. אני מאמין שאולי יצא לכם לראות אותו הרבה באינסטגרם גם. אהבתי חלק מהתכנים, ואני כמובן הזמנתי את אייל, ואני רוצה שאייל יעביר לכם שיעור עכשיו על מטח, כדי שכל מי שנכנס לעולם הזה ידע את המושגים הבסיסיים, וכמובן יהיה לו את מי לשאול שאלות. אז אייל, תודה רבה שהצטרפת אליי, מה המצב? תודה רבה. ברוך השם, הכל בסדר. מה שנקרא, כל עוד אנחנו בריאים, הכל בסדר. מעולה. אז הנושאים שלנו בגדול להיום, כדי שיהיה לכם מסודר לאורך הפרק הזה, אנחנו נדבר על מה זה מטח, אנחנו נדבר למה דווקא בשוק הזה, נלמד מונחי בסיס כמו מה זה פיפסי, מה זה מינופים, מה זה ברוקר, איזה ברוקר משתמשים למסחר במטח, נדבר קצת על ניתוח טכני, באיזה גישות אוהבים לעבוד, ונדבר על טיפה ניתוח פונדמנטלי, על מושגים בסיסיים כדי שתוכלו לגשת, בנוסף למניות כמובן, מה שאנחנו לומדים בערוץ, ונדבר על פסיכולוגיית מסחר וטעויות נפוצות שסוחרים עושים. אז אייל, הבמה שלך, אני רוצה כמובן שתביא הקדמה קטנה לקהל הצופים שלנו של תספר מי אתה, איך התחלת ואיך זה הוקם, ומשם אנחנו נתקדם לנושאים שלנו. יאללה, מדהים. קודם כל, תודה רבה על הבמה ועל אני מאוד מה שנקרא, צופה של הערוץ הזה. אז כיף לי להיות פה. אז בואו רגע נספר על עצמי. קוראים לי אייל קרטה, אני בן 31, אני נשוי, 3 ילדים, וב-11 שנה האחרונות אני מתעסק בעולמות המסחר, כל מה שקשור למטח, בהמשך היה גם קריפטו, אני יותר מאמין קריפטו לטווח ארוך מאשר מסחר יומי. בכלל, כל מה שקשור להשקעות ומיזמים כאלה ואחרים. אבל בעיקר, מה שנקרא, הפורטה שלי זה עולם המטח, מה שנקרא יורו, דולר, פאונד דולר, שהרבה ששואלים אותי שאלות, תמיד אפשר לסחור על צמד הפוך, זאת אומרת, יש דבר שנקרא דולר יורו או דולר פאונד, אז חשוב לציין שהמבנה הזה תמיד נשאר על אותו דבר, זה יורו דולר ואף פעם לא משתנה. למה זה ככה? אין סיבה, זה משהו שפשוט שנים טבוע בהבנה שלנו, מה שנקרא, לאורך ההיסטוריה. תחילת הדרך שלי הייתה מאוד מאוד קשה, כמו כל סוחר בתחילת הדרך שלו, עוד לפני 11 שנה לא היה פה כלום שקשור למטח, היה בעיקר מניות, היה שוק ההון, היו פה איזה כמה מפלצות דינוזאורים, אני קורא להם, של בתי ספר שלימדו את זה, והמון אנשים עברו את התהליך הזה, אני רואה את זה פשוט היום, שאמרו לי שכולם למדו באותו בית ספר, אנחנו לא נגיד שמות עכשיו, ואחרי כמה חודשים עזבו את התהליך הזה. אז אני, שנתיים ראשונות שלי, היו שנתיים מאוד קשות, שהפסדתי כמעט 300,000 שקל ממסחר במטח, אבל הייתי בטוח בדרך שלי ובתהליך שלי בעולם הזה, ולכן נלחמתי והייתי ראש בקיר והלכתי לכל מיני כנסים ולהבין איך ברוקרים עובדים ומה זה נזילות ומי הנזילות בשוק, ואנחנו נדבר עוד מעט על כל המונחים, אבל רק אחרי שנתיים שבאמת קיבלתי על עצמי את הרצון וההבנה שאני חייב ללמוד את זה בצורה מקצועית, רק אז התחלתי באמת לייצר סיסטם שלימים ייצר לי תשואות מאוד מאוד גדולות לאורך השנים, ובשנתיים האחרונות החלטתי שאני מקים מכללה, אחרי שעשיתי הרבה מאוד שיעורים פרטניים, אנשים, חברים, קרובים וכל מיני מכרים שביקשו שאני אעזור, שאני אדריך, שאני אראה, החלטתי שאני לוקח את זה באקסטרים והולך ופותח מקום שיהיה בית לסוחרים בישראל בעולם המטח. ו-CTFX היום מונה כ1,000 תלמידים, אנחנו סוג של חוד החנית בעיניי, לפי ידיעתי, של כל מה שקשור לנוסטרו בעולמות המטח. יש לנו אחוז מאוד מאוד גבוה של תלמידים שעוברים תיקים של 100, 200, 300 אלף דולר, שגם על זה נדבר בהמשך.
ומייצרים מזה תשואה שהם לוקחים הביתה בסוף 80% מהרווח. זה בכלליות מאיפה שהתחלתי ואיפה שאני היום, ונראה לי שמכאן נתקדם לצאת נתקדם על מה זה. למושגים, כן, ולמונחים. אני רק אציין שלכל מי שמקשיב, לגדל 3 ילדים זה הרבה יותר קשה מלסחור, זה דבר ראשון. אז למי שיש כמות כזאת של ילדים, יוכל להבין שאם יש לו קצת זמן פנוי, כן יוכל להיכנס לעולם המסחר. מעבר לזה, אייל דיבר על תיקים ממונים, גם ניגע בזה בהמשך, וגם אני אכין לכם סרטון ייחודי על הנושא. בואו ניכנס למושגים, ובואו נדבר על מה זה מטח. אז בכללי מטח זה במילה הפחות נעימה בישראל, שאנחנו מנסים לשנות את הסטיגמה, זה פורקס, שזה ראשי תיבות של foreign exchange. יש גם דרך אגב סרטון שעשיתי על מה זה מטח, ממש עם אנימציה וזה ביוטיוב, אפשר אחרי זה לראות את זה גם תצרף נחמד. לנו, כן, לינק בתגובות. אני אצרף את זה, שממש מסביר מה זה מטח, ושכל אחד שאי פעם טס מישראל למדינה אחרת ביצע פעולת מטח, שזה אומר שאתה מחליף את הכסף שלך, את היורו, את הדולר, את השקל שלך למשהו אחר, ובסופו של יום, לאורך השנים, הגיע הצורך הזה למסחר במטח, זה כי יש מדינות שונות בעולם שמשתמשות במטבעות אחרים, וחייב לבוא איזשהו מפגש עם הכסף כדי שאני אוכל להשתמש, שמישהו בארצות הברית יכיר את השקל שלי, אז אני ממיר אותו לדולר, וככה אנחנו יודעים לדבר באותה שפה פיננסית. אז כל פעם שמתבצעת החלפה כזאת, יש מישהו שמרוויח, בדרך כלל זה הצ'יינג'ים, שאתה הולך ופודה אצלהם, יכול להיות שזה בנקים, וזה, בוא נקרא לזה, זה הפעולות הקטנות של המטח, שזה החלפות של הכסף שאנשים מכירים בטיסה שלהם. הפעולות הגדולות יותר זה הסחר חוץ. סחר חוץ שעכשיו לדוגמה אפל רוצה לקנות מסין 1,000,000, 2,000,000, 10,000,000 אייפונים שמיוצרים שם, אז הם לא מדברים ביורואים או בפאונדים, הם מדברים בשפה של הכסף שלהם, שהם הולכים אחרי זה קונים עם זה מה שנקרא אוכל, מזון, בגדים, ובשביל שתיווצר הפעולה הזאת צריך להתבצע פעולת סחר חוץ של כסף שמחליף כסף. ואנחנו מרוויחים מכל פעולה כזאת של החלפת כספים. זאת אומרת, כשאני רוצה לקנות עכשיו, אני מאמין שהיורו אל מול הדולר יתחזק או יחלש, אז אני מבצע פעולה של לונג או שורט, שלונג זה פקודת קנייה, שורט זה פקודת מחירה, שתכף נדבר על מה זה שורט, כי יש כאלה שלא מבינים, כל הזמן שואלים אותי, איך אתה יכול למכור משהו? זאת אומרת, למכור משהו ולהרוויח מזה. אז הפקודת קנייה היא די פשוטה להבנה, כי אתה אומר, אני אקנה את זה שהמחיר פה, וכשהוא יעלה לפה, אז אני אמכור את זה ברווח, והכל טוב ויפה. וכשיש פקודת מחירה, זה בסופו של יום איזשהו, במרכאות, מהלך שאתה עושה עם הברוקר שאתה עובד איתו, שזה מי שמעביר את הפקודות שלך לשוק הגדול, לבורסה העולמית, ואתה בא ואומר לו, תשמע, אני מאמין שמפה, מהמחיר הזה, המחיר הולך לרדת למטה. אני לוקח את הסיכון, את הריסק, שבמידה, זאת אומרת, הברוקר, אני מדבר, הוא לוקח את הריסק, שבמידה והמחיר ירד למטה, הוא יצטרך לקנות ממך בחזרה את הכסף שעכשיו אתה קנית במחיר הזה, ואתה תרוויח את הפער שנוצר מבין המחיר הקנייה למחיר שעכשיו נמצא למטה. ואם זה יעלה, מתי שאתה אמרת שכשהוא ירד, אז הברוקר ירוויח את המרווח שנוצר בין המחיר העכשווי למחיר שעלה, וזה אומר פקודת שורט שאני מהמר במרכאות, כן? שהשוק ילך למטה. אז אנחנו כל היום מבצעים את הפקודות האלה של קנייה ומחירה, תלוי בהתאם למגמה שנמצא השוק, ואנחנו נקראים סוחרים שהם דיי טריידרים. יש לשוק הזה בסופו של יום 3 סוגי סוחרים, דיי טרייד, סווינג טרייד וסקלפר, שדיי טרייד זה כל מה שקשור לעסקאות יומיות, שאני מחליט שאני נכנס היום לעסקה ויוצא באותו יום מקסימום יום למחרת. סווינג טרייד זה אנשים ששמים הרבה יותר כסף במינוף הרבה יותר נמוך, לאורך של שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, והסקלפרים, שזה גם שיטה שאפשר לייצר בה המון כסף, אבל עם סיכון מאוד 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 גבוה, זה אנשים שנכנסים לעסקאות של כמה דקות ויוצאים אחרי גג שעה. ומזה אנחנו מייצרים את הרווחים שלנו במסחר. עם איזה מערכות הם סוחרים? אנחנו סוחרים עם מטאטריידר 4, יש כאלה שעם מטאטריידר 5, אבל אני מאוד מאוד מאמין שכדי לסחור בצורה, נקרא לזה בטוחה, עדיף לסחור בתוך מערכות של מטאטריידר,
ולא בתוך מערכות של פלטפורמות. אומנם יש כמה פלטפורמות בודדות שאפשר לסמוך עליהן, מעבר לבנקים וקרנות, שזה אינטראקטיב ברוקרס, או מי עוד ממש ממש אמין בעיניי, חוץ מאינטראקטיב ברוקרס, שהם הפלטפורמה שלהם. אבל באינטראקטיב אי אפשר לסחור במטח. בטח שאפשר. אפשר לעשות המרות. לא, לא, אתה יכול לסחור גם במטח. לאחרונה הם פתחו את האופציה של מסחר בפורקס. שאיך זה הולך אם זה לא CFDs? הם בסופו של יום, הם הברוקר, זאת אומרת, הם עושים את העסקאות מולך. הם לא מוצאים את העסקאות לשוק. זה רוב הברוקרים, זה מה שהם עושים. יש לכל ברוקר בסופו של יום זה מי אם אתה רוצה היום לסחור מול הבורסה העולמית, אתה לא יכול. אתה צריך שיהיה לך $1 מיליארד בטוחות, ואם אין לך את זה, אז אתה צריך מישהו שהוא יהיה הצינור שלך לשוק. וברוקרים זה הצינור. יש המון ברוקרים אמינים, יש המון ברוקרים שהם לא אמינים. איך אתה יודע לקטלג ברוקר שהוא לא אמין? הדבר הראשון, הדגל האדום הראשון, זה אם הוא לא מאושר על ידי רגולציה של אותה מדינה שהוא יושב בה. זאת אומרת, אם אתם הולכים עכשיו לרשות ניירות ערך באתר של כל מדינה בעולם, ותרשמו את השם של הברוקר, אם הוא לא מופיע בליסט שלהם, משמע הוא לא מאושר על ידי הרגולציה, וזה יכול להיות מכל מיני סיבות של מספיק כמה פעמים שלקוחות ניסו למשוך כספים והם עיכבו להם את הכספים, מספיק שאין להם בטוחות, מספיק שהמינופים שלהם הם גבוהים ברמה קיצונית של 1 ל-1,000, 1 ל-3,000, כשאני אומר 1 ל-1,000, 1 ל-3,000, זה אומר שעל כל דולר שיש לכם במערכת שלהם, הם יכולים לתת לכם מינוף פי 100, פי 200, פי 300, עד פי 500 זה עוד סביר. מעבר לזה זה כבר, זה אומר שהם רוצים שתוציאו עסקאות בצורה קיצונית כדי שתפסידו מהר את הכסף שלכם. אז הברוקר זה מי שמעביר את הנקודות שלנו לשוק, וחשוב מאוד שזה יהיה ברוקר שהוא מה שנקרא עובר רגולציה. אז MetaTrader 4 היא הפלטפורמה הפופולרית למסחר במטח, ונגיד מה הברוקרים הפופולריים שאפשר לפתוח דרכם חשבונות? אז בישראל יש מספר מאוד מצומצם של ברוקרים שאפשר לעבוד איתם, המוכר ביותר ובעיניי האמין ביותר זה FXCM, אוקיי? FXCM הם גם ברוקר עולמי וגם שלוחה בישראל, יש לך את אבטרייד, יש לך את פלוס 500, למרות שאני פחות אוהב פלוס 500 כי זה פלטפורמה פנימית ולא מטה-טריידר, אלה שלושת הברוקרים בישראל, יש לך עוד ברוקרים, כן, בישראל, אבל אלה השלושה שאני עובד איתם. אוקיי, אז אלה שלא ציינת את השם שלהם, אנחנו לא נתעלם מהם, כאילו, כי יש את המפורסמים, את השתיים המפורסמים בארץ, אני לא אגיד את השם שלהם. כן, זה סבבה. אפשר, מן הסתם מי שייכנס לרשות ניירות ערך יראה את כולם. כן, לא, כי פשוט כששואלים אותי, נגיד, איפה לפתוח מניות, יש, אתה יודע, ספציפיים שאפשר ללכת אליהם, שאתה יודע, אינטראקטיב, יש לך טרייד סטיישן, או בתי השקעות אקסלנס מיטב, ואני בטוח, ואני יודע, כולם שמה, כולם עושים, פופולריים והכל טוב. בגלל כמו שאמרנו שזה CFD, זה כביכול אתה מול הבית, אז אתה צריך באמת שהבית יהיה אמין, בסופו של דבר. כי מסחר... שיהיה לו כסף. נכון. מסחר תחום מאוד קשה, אבל מי שמצליח, תחום מאוד משתלם, ובסופו של דבר, אחרי שהגעתם לזה שאתם מושכים כספים, הברוקר צריך להיות אמין, שיביא לכם את הכסף בסופו של דבר. נכון. אז זה לא הפופולריים שאמרת, סבבה, בואו ניכנס למושגים, קצת, אתה יודע, המספרים, הרבה מסתבכים עם הפיפסים, איך מחשבים, מה מחשבים, מה זה בכלל? אז רגע לפני שניגע בכל העולם הזה של פיפסים ומינופים ולוטים ובוקר וכן הלאה, האם כל אחד יכול להצליח בשוק המטח? אז בתכלס, כל אחד שלוקח את זה ברצינות יכול להצליח בזה. כמו כל עסק, כמו כל תחום בחיים שלוקחים אותו באקסטרים ולא עושים לעצמנו הנחות, אנחנו יכולים להגיע להצלחה בתחום הזה, למרות שזה תחום שפסיכולוגית הוא מאוד מאוד קשה, ברמת הפעולה עצמה, זו פעולה מאוד קלה, זה או לונג או שורט, מעבר לזה, זה הכל עניין של פסיכולוגיה, ידע וניסיון, ואלה שבעת מה שנקרא יסודות להצלחה, אחד, משמעת עצמית, חייב להיות לכם משמעת עצמית מאוד גבוהה, מאוד חשוב. אם אתם אנשים סתם לדוגמה, אומרים לעצמם, אני אקום כל יום בשעה 8 בבוקר, ויום אחד קיים ב8, יום שני קיים ב8, יום שלישי 8:15, יום רביעי 8:30, ואז לאט לאט זה מתחרבש, זה אומר שאתם צריכים לעבוד על המשמעת העצמית שלכם, כי יש פה הרבה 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 מהדבר הזה,
כי כשאתם אומרים אני אסכן X ואתם מסכנים X פלוס משהו, כי משהו גרם לכם להגיד שהנה הנה עכשיו זה יחזור, כמו שכולם אומרים בשוק הזה, שעכשיו הוא הולך נגדנו, עכשיו הוא יתקן, מזים סטופ לוס ובום, נמחק התיק, זה חלק ממשמעת עצמית שחייבת להיות עם חוקי ברזל. דבר שני זה סבלנות. השוק הזה נותן לנו המון עסקאות במהלך יום, ואסור לרדוף אחרי השוק. אסור פתאום לראות איזה נר עולה, ואתם בטח שאם אתם לא מבינים למה הוא עלה בצורה הזאת, בזמן שאנחנו מדברים היום לדוגמה, ביורו דולר פתאום הגיע נר מאוד חד למטה לפני חצי שעה, אין מושג למה, כאילו, בדרך כלל אני יודע להגיד כי יש הודעה, כי נפתח השוק, כי משהו קרה, ורק אחרי כמה שעות אנחנו נבין מה קרה באותו נר, כי חברה כזו או אחרת הודיעה על XYZ, שאנחנו נמצאים כרגע, אני קצת גולש, כן, אבל אנחנו נמצאים כרגע בתקופה מאוד לא פשוטה, שיש לנו בסין, שהיא המעצמה השנייה הגדולה בעולם ברמת ה-GDP שלה, שזה תוצר במדינה, ששתי חברות נדל"ן הכי גדולות, כמעט הכי גדולות בסין, שזה אברגרנד, ועוד אחת שקוראים לה וויל משהו, שרחתי את השם, הם לקראת, אחת כבר הגישה, בנקופסי מה שנקרא, פשיטת רגל, כדי להגן על הכסף בתוך החברה. אנחנו במהלכים מאוד לא פשוטים, והם עובדים המון עם דולרים. אז נחזור לסבלנות, צריך להיות סבלניים, השוק יביא לנו המון עסקאות, אבל צריך לדעת מתי להיכנס, צריך שיהיה לנו, כשמישהו ישאל אתכם, למה נכנסתם לפוזיציה הזאת, אתם לא תגידו, ראיתי נר, או ראיתי זה, אלא אתם יודעים בדיוק למה נכנסתם, אם זה בגלל הסשן, אם זה בגלל, ראיתם, סתם אני אומר, פיבונאצ'י, RSI, ראיתם איזשהו אינדיקטור שגרם לכם להבין, היה לכם סט כלים שאמרתם, הנה, כל הדברים האלה נעמדו לי בשורה, ולכן נכנסתי. הסבלנות זה חלק מאוד קריטי. הדבר הבא, אני מאמין שגם אתה מכיר את זה, זה ניתוק הרגש, זה לנתק את הרגש מהמסחר, אף אחד לא משחק לכם בכסף, אף אחד לא מזיז את כל השוק בעולם כדי שאתם תפסידו או תרוויחו, אתם פשוט או שאתם הולכים עם המגמה או נגד המגמה, ניהול סיכונים נכון, אמרתי את זה מקודם שזה חלק ממשמעת עצמית וסבלנות, שחייב לדעת לנהל את הסיכונים, שגם אם תפסידו מתוך 10 עסקאות, תפסידו ב6-7 עסקאות, העסקאות הרווחיות שלכם יחסו את העסקאות המפסידות, ולא הפוך, כי קורא לי לא מעט שאני רואה סוחרים, שמרוויחים ביותר עסקאות מרוויחים מאשר מפסידים, אבל במה שהם מפסידים, מפסידים פי 2 ממה שהם הרוויחו. ולכן הווין רייט לא חייב להיות כזה גבוה, אבל מה שנקרא, מה שבתוך הווין רייט אמור להיות מאוד איכותי. ידע כלכלי, מי שחושב שיכול להיכנס לשוק הזה מבלי שיהיה לו ידע פיננסי, ולא הכי בסיסי של מה זה אינפלציה, מה זה ריביות, מה זה GDP, כמו שמקודם ציינת. מי שלא יודע את הדברים האלה של הבייסיק, לפני שהוא בכלל הולך ופותח גרף, שיבין רגע איך העולם עובד, איך כסף מתנהל, מה זה קרנות, מה זה נזילות, מי זה בלק רוק, מי זה ונגארד, מי מזיז את השוק בקיצור. ניסיון טכני, זה כל מה שקשור אחרי שכבר הבנתם את הכל, עכשיו צריך לדעת איך לקרוא את הגרף בצורה מקצועית, ולהבין את הפסיכולוגיה בשווקים. ברגע שאתם מבינים את כל 7, מה שנקרא יסודות להצלחה האלה, ואתם עושים אותם ברמה גבוהה, אין שום סיבה שתהיו בצד המפסיד של השוק, אלא אם אתם לא עובדים על אחד מהם. אני גם מציין שהמלחמה בסופו של דבר זה אתה מול עצמך, ולא, נכון. כמו שאייל אמר, אף אחד לא בא במיוחד לשרוף אתכם, כן. לרוב פשוט מי שלומד בצורה מאוד פשוטה מבלי לתרגל, אז הוא לרוב זה שהגופים הגדולים יודעים איפה האנשים הפשוטים מציבים את הסטופים, ואז הוא מקבל את השריפות. אבל עושים טעות פעם אחת, עושים טעות פעם שנייה, אולי עושים פעם שלישית, אחרי זה מצליחים להבין איפה אני לא אמור להיכנס. לא בהכרח אני אעשה את התנועה ההפוכה, אבל אני פשוט לא אכנס. ואז אתם חווים את זה. הקטע שבמסחר בסופו של דבר זה עונש מיידי, זה עונש פיננסי מיידי, שזה לרוב העונש הכי קשה. כמו שבכביש, אתם עושים עבירת תנועה, אתם קבלים דוח, וואלה לא כיף קבל דוח, טלפון, רמזור אדום, מהירות, אבל עברתם על החוקים, נפגעתם, אותו דבר גם כאן. זה שונה מהשקעות, שבהשקעות אני אומר, אוקיי, בסדר, בואו נדבר עוד כמה שנים,
כי זה השקעות לטווח ארוך, חשוב להבין את הטווחים שלכם. עסקה תוך יומית נכון. היא עסקה תוך יומית, אני לא הולך לישון איתה. סקלפ עם כמות גדולה הוא סקלפ, הוא תנועה לטווח קצר בלבד, אין דבר כזה שסקלפ הולך נגדי, או כמות גדולה שנכנסתי והולכת נגדי, ואני אומר, כמו שאייל אמר, טוב, זה יחזור, זה יחזור, זה יחזור, יאללה, טוב, 4.5 יביא נר, ייתן לי אותו, בא נר הפוך, לך נגדכם, ונגמר המשחק. אז בוא נמשיך. אל תכניסו את עצמכם מראש למצבים האלה. מאוד קשה לצאת מהם. עם למה דווקא סכומים מתח? גדלים מאוד קשה. כן. למה דווקא מתח? דיברנו על זה ממש בקצרה, ואני אגע בזה ממש עוד שנייה. הסיבה הראשונה זה נזילות, זה השוק עם הכי הרבה נזילות בעולם. שוק המתח היום הוא סדר גודל של 2.4 קוואדריליון דולר, עם גלגול יומי של 7 טריליון דולר כל יום. זה השוק הכי גדול בעולם. גם מניות בסופו של יום נמכרות בדולרים. נדבר על השוק הכי גדול מן הסתם. ולכן יש בו המון עסקאות כל יום. יש פה כולה שתי פקודות, קנייה ומחירה. הוא 24 שעות 5 ימים בשבוע, וחופש ונוחות, אני תמיד שם על זה דגש, כי ברגע שיש לכם את הכלי הזה של לדעת לסחור, אתם יכולים לסחור מכל מקום בעולם, מבלי שיגבילו אתכם בישראל, בארצות הברית, באירופה, לא משנה איפה תהיו, תוכלו להרוויח מזה כסף. שאלה של, האם יש הפסקה של חצי שעה בין 12 בלילה ל-12:30? לא, אין הפסקה, בשעה 12 בלילה פשוט נפתחים הספרדים, ספרד זה המרווח בין מחיר המכירה למחיר הקנייה, ובזהב כן, שזה סחורה שאנחנו כן סוחרים, בזהב חוזים כן יש סגורים שעה, כן, נכון, מ-12 עד 1 12 בלילה. ל-1, נכון. עכשיו הגענו למונח הראשון, מה זה פיפס? אז פה הבאתי דוגמה ליורו דולר, בתקופות היפות שלו, שיורו דולר, תמיד אתם צריכים לקרוא את זה מימין לשמאל, זאת אומרת, יש לנו יורו דולר, ואז אתם קוראים את זה מימין, דולר אחד, זאת אומרת, 1.15452 דולר שווה ליורו אחד, אוקיי? רק שתבינו עד כמה היינו בסיטואציות קשות בשנה הזאת, שיורו ודולר לא היו שווים, זאת אומרת, היורו היה יותר נמוך מהדולר, זאת אומרת, דולר אחד, 0.9 דולר קנו לך יורו אחד, וזה היה מטורף, והיום תראו איפה אנחנו עומדים עם הדולר שקל, שזה 3.8, שאני מאמין, כמובן לא ייעוץ פיננסי ולא דברים מהעולמות האלה, אבל אני מאמין שיגיע גם ל-3.9 ו-3.94 אפילו. אז מה זה פיפס? פיפס בסופו של יום זה יחידת מידה, לספור את הכסף שלנו בעולמות המסחר, כמו שיש לך במשקל קילו, במים קוב, במסחר זה פיפס. עכשיו, מה זה אומר הפיפס הזה? זה אומר שיש לנו בתוך המערכת, אתם רואים בצבע צהוב זה 0.1 פיפס, האדום זה 5, האדום 5 זה 1 פיפס, וכן הלאה איך הוא זז, 10 פיפס, 100 פיפס, 1,000 פיפס, 10,000 פיפס. זאת אומרת שכל פעם שיעלה המספר מ-5 ל-6, יעלה לי פיפס אחד בגרף. למה אני סופר פיפסים? בסופו של יום יש את העולמות של המינוף, שיש לנו דבר שנקרא לוט סייז, שאחד לוט, לא משנה, זה יורו דולר, פאונד דולר, שווה ל$10, המינוף שלו. אחד לוט זה אומר שכל פעם שהיחידת מידה הזאת של הפיפס, הספרה העשרונית הרביעית, שזה החמש האדום, כל פעם שהחמש הזה יעלה ל-6, זה אומר שאם נכנסתי לעסקה במינוף של אחד לוט, אני ארוויח $10. אם זה ירד לי מ-5 ל-4, אני אפסיד $10. וככה זה עולה ועולה. כשהארבע יזוז ל-5, זה אומר שעלה 10 פיפס, ואז על אותם אחד לוט אני ארוויח $100. ואם ה-5 יזוז, זה אומר שהרווחתי כבר $1,000, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, ואותו דבר בירידות. אז פיפס זה היחידת מידה שלנו לספור את הכסף, כשאנחנו נכנסים לפוזיציה, ואנחנו אומרים, אנחנו מוכנים להפסיד בעסקה הזאת, 15-20 פיפס, משם אנחנו מבינים רגע, מה הסיכון שאנחנו מוכנים לקחת באותה עסקה. וזה פיפס, זה בסופו של יום יחידת מידה לספור את הכסף שלנו. אוקיי, אז אנחנו מסתכלים על זה בתור 4, הפיפס זה הספרה הרביעית אחרי הנקודה. נכון. עכשיו זה משתנה מתי שיש לך ין במשוואה, כי אז זה הספרה השלישית אחרי הנקודה העשרונית.
וזה, עכשיו, יש לנו מן הסתם את הצמדים המובילים, יורו דולר, פאונד דולר וכן הלאה, הינים משנים טיפה את המערכת, כי ינים יש להם נקודה עשרונית יותר קצרה, אבל זה פיפס. כמה בממוצע היורו דולר זז ביום? היורו דולר בממוצע זז ביום שאין בו עכשיו הודעות כן. מטורפות, הוא נע בסביבות בין 70 ל-90 פיפס. אם אני לוקח אוקיי. את כל הריינג' אז זה באזור ה-150 פיפס ביום למעלה למטה, זאת אומרת, יכול לטפס באותו יום, ואז לרדת ולטפס, דרך 150 פיפס. אוקיי, מה הצמד התנודתי ביותר לרוב? אז יש לנו פה את הצמדי מטבעות המובילים, שם יש את המייג'ור והמיינור, המייג'ור זה אלה שיש להם הכי הרבה סחר חוץ בעולם, שזה היורו דולר מן הסתם, לאחר מכן זה הפאונד דולר, דולר שוויצרי, דולר ין, אוסטרליאן דולר, דולר קנדי, ואז ניו זילנדי אל הדולר. יש לזה כל מיני מילות קיצור בעולמות של מטח, לדוגמה לאוסטרליאן דולר קוראים אוזי, לקנדי קוראים קיווי, לשוויצרי קוראים סוויסי, יש להם כל מיני שמות כאלה שלאורך השנים הם פיתחו. יש את המיינורס, שהמיינורס הם עדיין צמדים מטורפים, פשוט המסחר בהם הוא טיפה פחות ברמת הסחר חוץ, שזה יורו פאונד, פאונד ין, שהם גם אגרסיביים, אבל עדיין לא כמות המסחר שיש ביורו דולר והמייג'ורס. אמרנו מקודם, יש רק פקודת קנייה ופקודת מחירה. עכשיו, זה נכון ולא נכון, כי נכון שיש רק שתי פקודות, אבל לפקודות האלה יש עוד שתי פקודות עתידיות, זה נקרא buy stop ו-sell stop, אוקיי? זאת אומרת, יש לנו בסוף קנייה ומחירה, שזה long ושורט, סתם בשביל ידע כללי, הם מסומלים כשור ודוב, אוקיי? בול ובר, בגלל זה אתם שומעים, יש בול מרקט ובר מרקט, או בוליש ובריש. מישהו פעם שאל אותי, למה דווקא שור ודוב? אז ההסבר הכי פשוט זה כי כששור תוקף, הוא תוקף עם הקרניים מלמטה ללמעלה, ולכן זה בול, וכשדוב תוקף, הוא תוקף מלמעלה ללמטה. ולכן זה בר שהוא נופל. אנחנו לא ניכנס עכשיו לעניינים של פקודות קנייה עתידיות ודברים כאלה, יש לנו אבל סרטונים בערוץ הזה, כן. בדיוק. יש את הברוקר והמרווח שהוא לוקח, זה דבר שהוא מאוד פשוט להבין, שיש מישהו שנמצא מאחורי העסקאות שלכם, שמעביר אותם או לא מעביר אותם לשוק, לעולמות האלה אנחנו קוראים A-Book ו-B-Book, A-Book זה אומר שברגע שהברוקר רואה שהעסקאות שלכם מאוד רווחיות, הוא לא רוצה להתעסק עם הכסף שלכם, והוא מוציא אותם החוצה לשוק העולמי, ואם אתם מפסידים ברוב העסקאות, הוא מעדיף לשמור את הכסף בבית, והוא מכניס אתכם לקטגוריית B-Book, שכל הכסף שאתם מוציאים עסקאות, העסקאות האמיתיות לחלוטין, פשוט הוא משחק עם מה שנקרא שחקנים אחרים במגרש שלו, ויוצר את השוק בתוך מה שנקרא העולם שלו. הספרד זה מה שגובה הברוקר בכל עסקה, כמו שאתם הולכים לצ'יינג', וברגע שאתם עושים עסקה, אז הצ'יינג' גובה את העמלה שלו, גם פה יש מחיר מחירה ומחיר קנייה, זה ביד ואסק, כאשר תרצו לבצע פעולה של קנייה, אז אתם תקבלו את המחיר של האסק, כשתרצו לבצע עסקת מחירה, תקבלו את המחיר של הביד. תמיד תקבלו את המחיר היקר יותר, כי רוצים להרוויח עלינו כסף, אין מה לעשות. אז ההפרש בין הביד לאסק זה הספרד, ואז משם ברגע שאני נכנס לעסקה, נגיד אני קונה באסק, אז אני ישר אוטומטית יהיה מופסד, נכון? נכון. אם נכון. אמרנו את הספרה הרביעית אחרי הנקודה, אז קצת פחות משתי בדיוק. פיפס. נכון. שזה הספרד שלקחו לי, בנוסף לעמלות, או שהעמלות הם הספרדים? העמלות הם הספרדים. אוקיי. אז כאילו, אם אתה מסתכל על ברוקר למסחר במטח, כמה שהספרדים יותר נמוכים, ככה הוא יהיה יותר משתלם. האם יש ברוקרים שיגידו שיש גם עמלות, או שזה לא המשחק? לא. העמלות שלהם היחידות זה יהיה עמלות של סוופים. זה אומר שאם העסקה נשארה ללילה, אז יש איזשהו עמלת, מה שנקרא, עמלת הברוקר שנקראת סוופ, זה יכול לבוא לרעתך ויכול לבוא לטובתך. אוקיי. אז הספרד זה מה שהם גובים מאיתנו, ברוב המקרים הספרדים
ינועו בין פיפס לפיפס וחצי, 2 פיפס במקסימום, מי שלוקח יותר מ2 פיפס זה ברוקר יקר, ועדיף אולי לא לעבוד אותו, זה גם תלוי בצמד, ככל שהצמד יותר נזיל, זה אומר יורו דולר, פאונד דולר, אתם תקבלו מחירים יותר טובים, ככל שזה יהיה צמד שלא נסחר כמו דולר שקל, לדוגמה, תקבלו ספרדים משוגעים, אנחנו רואים את הספרדים הגבוהים ביותר בעולם הקריפטו לדוגמה, בביטקוין, באיתריום, במקומות האלה זה ספרדים מטורפים. מעבר לפקודות הקנייה והמחירה, יש לנו את הפקודות של הסטופ-לוס והטייק פרופיט, אני חושב שדיברת על זה המון אצלך, שזה פקודות שאתה שם, אני תמיד אומר זה כמו ווייז, אין סיכוי שנכנסתם לאוטו והתחלתם לנסוע פשוט, תמיד אתם יודעים מה המטרה שלכם, לאן אתם רוצים להגיע, ואתם רוצים לדעת תוך כמה זמן זה יהיה, בממוצע, וזה הסטופ-לוס והטייק פרופיט שלכם, שתמיד חייבים להיות מוגדרים, אין סיכוי שנכנסתם לעסקה, שאין לכם סטאפ מוכן לעסקה של איפה אני לוקח כסף, איפה אני לוקח חלק מהכסף, ומקדם את ההפסד שלי לאפס מוחלט, תמיד חייב להיות את התהליך הזה. עכשיו, פה ניגע ממש בקטנה, במי מזיז את השוק. כי בסופו של יום אנחנו שחקנים מאוד קטנים בשוק הזה, אוקיי? אנחנו בערך 5% מנתח השוק. מי ששולט ברוב השוק זה בנקים מרכזיים, כמו ה-Federal Reserve, Bank of England, ובנקים גדולים שמחליטים החלטות כמו ריביות, אינפלציה וכן הלאה. ברגע שהבנקים האלה עושים את המהלכים שלהם, אנחנו מן הסתם רואים את זה או בטווח הקצר או בטווח הארוך, והם שולטים על בערך 40% מנתח השוק הזה של מטח. אחריהם זה בנקים קטנים, לא דיסקונט לאומי, אלא בנקים כמו Bank of America, סיטי בנק, JP מורגן וכן הלאה, הם שולטים בנתח של בערך 15-20%, משהו כזה. לאחר מכן יש לנו עסקים כמו אפל, גוגל, מייקרוסופט, שכל היום מגדרים את עצמם עם דולרים למקרים של רבעונים קשים. פעם, לפני שנתיים, זה נראה לי, או שנה וחצי, שלדוגמה אילון מאסק החזיק המון ביטקוין, והגיע רבעון של הפסד, הוא מכר המון ביטקוין כדי כביכול לדווח על רווח, ולכן עסקים יש להם גם נתח שוק לא קטן, אחריהם זה קרנות גידור, ובסוף, הסוחרים הפרטיים, הריטל טריידר, אלה שנותנים את רוב הליקווידיטי לקרנות ולבנקים. זה הסדר של השליטה בשוק הזה. זמני מסחר, כל מי שרוצה בכלל לסחור בעולמות המטח, חייב לדעת את זמני המסחר ברמה הכי גבוהה שיש. יש לנו בסופו של רק 4 זמני מסחר, ראיתם את זה, אני מאמין בסרטים כאלה ואחרים שהיו 3 שעונים על הקיר, ראיתם לונדון, ניו יורק וטוקיו, שאלה השעוני מסחר בעולם, שיש לנו את הלונדון סשן, שהוא מתחיל בישראל היום, כרגע נכון לשעון הנוכחי, משעה 10 בבוקר ועד שעה 5 בערב, יש לנו את הניו יורק סשן שמתחיל ב3:30 ועד לבערך, הזמן הרלוונטי שלו זה בערך 9-10 בערב, ולאחר מכן הסידני סשן שכל מה שקשור לאוסטרלי, והטוקיו סשן שאנחנו קוראים לו אסיה סשן, שיש לו המון השפעה על הלונדון סשן. כשאנחנו נכנסים לעסקה אנחנו מאוד נותנים דגש לדבר שנקרא היי ולואו של סשנים, הם מגדירים לנו את המשך המסחר של היום, מה אנחנו רוצים לאסוף בנזילות לפני שאנחנו ממשיכים לעסקה היותר גדולה, ואפשר לראות פה למטה less volume ו-more volume, אפשר לראות שרוב הכסף הוא בין הלונדון סשן לניו יורק סשן, שרוב הכסף הוא בין 3-5, שבין 3-5 זה גם שוק המניות שנפתח ב4.5, אז בכלל חגיגות. לגבי הגרפים, יש לנו את הנרות היפנים, מן הסתם יש גם ברים, קווים וכן הלאה, אנחנו פחות מתעסקים בהם, יותר בנרות היפנים, זה מה שמעניין אותנו יותר, כי בנר יפני יש לנו המון הבנה למה הולך לקרות בשוק, הוויקים שלו, סוג הנר, הדרך שהוא נסגר, איפה שהוא נסגר, יש איזה המון קריטיות בעסקאות שאנחנו מוציאים, וזה יכול לתת לנו המון ודאות בעסקאות. זמני המסחר בגרף הם גם פקטור מאוד מרכזי, שמגדיר לנו מגמות.
היא מן הסתם מגמה ראשית. אני מחלק את המסחר שלי למגמה ראשית, משנית ומינורית. המגמה הראשית יכולה להיות חודשים, המגמה המשנית היא ימים ושעות, והמגמה המינורית היא דקות ומ-15 דקות ומטה. תמיד אנחנו רוצים על ידי ההגדרה של השעות או דקות, להבין איפה אנחנו מנתחים את הגרף ואיפה אנחנו נכנסים לפוזיציה עצמה. ואם אחרי זה אנחנו נלך רגע לגרף, אז אני אראה איך זה נראה, אבל תחשבו על זה פשוט בצורה כזאת שכל נר, לדוגמה נר יומי, כשאני רוצה לראות מה קרה בתוך אותו יום, אז אני פשוט פורס אותו לנר שעתי, ואז הוא מראה לי 24 נרות של כל היום עצמו. ואם אני רוצה לראות מה קרה ברבע שעה, אז הוא יראה לי נר אחד של שעה, הוא יפרוס לי אותו לארבע של רבעונים, של רבע שעה, רבע שעה, רבע שעה, וככה אני אדע לראות בדיוק מה קרה בכל מהלך. תיאור נרות, ממש בקצרה, כל נר הוא אותו נר, שאלה היא איפה הוא נפתח ואיפה הוא נסגר. נר של עלייה נפתח למטה, נסגר למעלה, נר של ירידה נפתח למעלה ונסגר מתחתיו, המחיר, כמובן אני מדבר על המחיר, וככה אני יודע שיש לי נר של ירידה או נר של עלייה, כל הוויקים, הוא קוראים לזה וויקים, צל, שובל, איך שקוראים לזה בשפה העברית, זה איפה המחיר היה והשאיר את מה שנקרא, את השובל של הנר, עד שהוא חזר לתוך הגוף שלו, וזה מה שנקרא וויקים אצלנו בשפה. שזה מאוד חשוב בסופו של דבר, אם אתם מזהים פתיל ארוך על תמיכה, או פתיל ארוך מלמעלה על התנגדות, אזורים מאוד חשובים כדי להבין אולי פוטנציאל לזריקת סחורה, או אסיפת סחורה רצינית באזורי מפתח. נכון. ברמת המטה טריידר, כשנכנסים, אז יש לנו balance, equity, margin ו-free margin, שאלה המונחים שאנחנו צריכים לדעת מה קורה עם הכסף שלנו. בבלנס אנחנו תמיד נראה את הכסף שיש לנו בחשבון, באקוויטי אנחנו נראה את הכסף כולל העסקאות הפתוחות, בין אם ברווח ובין אם במפסד. למה האקוויטי שונה מהבלנס? כי תמיד זה האמרה בשוק, בכלל בכל שוק של כסף שקשור לעולמות שלנו, עד שלא נסגרה העסקה, לא הרווחת ולא הפסדת. ולכן האקוויטי תמיד מראה את העסקאות הפתוחות כולל הבלנס, וכשנסגור את העסקה, האקוויטי והבלנס יתאזנו אחד לאחד. המרג'ן והפרי מרג'ן זה הביטחונות שלנו, שהברוקר לקח כדי לתת לנו לפתוח פוזיציות במינוף, ופרי מרג'ן זה כמות הביטחונות שנשארו לנו, עד שהוא יסגור לנו פוזיציה, כי אין לנו מספיק בטוחה. אתם כסוחרים, אף פעם בחיים שלכם, לא אמורים להגיע למצב, שאין לכם מרג'ן לעסקה, ושהוא סוגר לכם את העסקה, בגלל שאין לכם יותר ביטחונות. זה אומר שסיכנתם המון בעסקה, וזה טעות פטאלית. אז תשימו לב לדברים האלה. עכשיו לגבי הניתוח של המסחר. הניתוח מסחר מתחלק לשתיים, שזה הפונדימנטלי והטכני. ניתוח פונדימנטלי זה ניתוח כלכלי של מדינה, וניתוח טכני הוא ניתוח של הגרף עצמו. יש כאלה שמאמינים אך ורק בטכני, יש כאלה שמאמינים אך ורק בפונדימנטלי, ויש כאלה שמשלבים את כל העולמות כדי ליצור איזושהי ודאות בעסקה. אין דבר כזה אך ורק. מי שחושב שהוא ילמד נושא אחד ספציפי וידע הכל, אז אתם לא תצליחו, אתם צריכים להכיר את הכל. נכון. בגלל זה אני אומר שמי שרוצה להיכנס לעולם הזה, אין פה על הדרך. זה להיות סוחר מקצועי או לא להיות בכלל. אם אתה רוצה לא להיות, זאת אומרת, להרוויח כסף מהשוק הזה ולא להיות סוחר מקצועי, שים את הכסף בקרנות, שים את הכסף במקומות כאלה שעשו לך תשואה, וחבל שתסכן סתם את הכסף שלך. ואת הזמן. בדיוק. אז אני גם ממש בבסיס של ניתוח כלכלי פונדימנטלי, בסופו של ניתוח פונדימנטלי מתייחס למצב של כלכלי של מדינה מסוימת, שאתה רוצה לסחור במטבע שלה, יורו, דולר, דולר זה ארצות הברית, יורו זה כל מה שקשור לאיחוד האירופי, פאונד זה בריטניה וכן הלאה, אתה צריך לדעת מה קורה בכלכלה הזאת, וזה מה שנקרא Economic Growth Cycle, זה הסייקל הפיננסי של כל מדינה, שבמידה והכל מתקיים כמו שצריך, אז היא אמורה להעלות את ערך המטבע שלה, שזה מתחיל מ-Economical Growth, שזה ה-GDP, שזה מה שנקרא התמ"ג, התוצר שלה במדינה, שמוביל לעליית מחירים, לפרייס אינקריס, עליית מחירים בסופו של יום מביאה לאינפלציה, שזה אומר שיש חיים ברמה גבוהה. עכשיו, יכול להיות אינפלציה דבר בריא וטוב בגבול מסוים. הגבול שמדברים עליו בעולם זה באזור ה-2-2.5% לארצות הברית, זה צמיחה שהיא צמיחה נורמטיבית וטובה.
מתי שזה כבר מגיע לגבהים הרבה יותר גדולים, אז אנחנו מגיעים למצב שאנחנו נמצאים באינפלציה גבוהה והמחירים יקרים, ויש פערי מעמדות מאוד מאוד גדולים, והדבר היחידי שמאזן אותו זה מספר 4, שזה interest rates, שזה ריביות. מי שלא יודע, ריבית היא גם דבר חיובי, מי שמשקיע בבונדים, אג"חים ודברים כאלה, ומי שלא משקיע, כנראה שלא מכיר את זה, הוא מכיר את זה יותר מעולמות של הלוואות. זאת אומרת, אתה יכול להכיר את המונח הזה משתי המקומות, או מהמקום העשיר שלו, או מהמקום הפחות עשיר שלו. ולאחר מכן, כשיש צמיחה טובה למטבע, יש ביקוש, increase in demand, זאת אומרת, יש ביקוש לתוצר שלו, לרצון לקנות אותו, ולאחר מכן עולה הערך שלו. וככה זה בכל מדינה בעולם, ואם אתה רוצה להבין את הדברים לעומק, אתה חייב לדעת איך עובד הסייקל הכלכלי הזה בכל מדינה. מי שלא יודע מה זה GDP, מי שלא יודע מה זה עליית מחירים שמביאה אינפלציה, מי שלא יודע מה זה ריביות, מי שלא יודע מה זה מדדים של אבטלה ותעסוקה, עזוב מה שקשור למסחר במטח, עזוב, זה לדעת איפה אתה חי, לדעת מה קורה בחוץ. ומי שלא יודע את הדברים האלה, בלי שום קשר להכשרה, לא הכשרה, ללמוד, אתה חייב לדעת את זה, את המונחי בסיס בשביל להצליח בחיים האישיים שלך. כן, כי אני מאמין שגם אתה מקבל את השאלות האלה כל הזמן על הפנסיות, ומה לעשות עם הכסף, ואיפה להשקיע אותו. אתם לא אמורים לשאול את השאלות, אתם אמורים לדעת את זה. זה שאתם לא יודעים מן הסתם, כי לא לימדו אותנו את זה בבתי ספר, איך להשקיע וכן הלאה, אבל אתם אמורים לדעת מה קורה בעולם, אתם אמורים לדעת איפה לשים את הכסף, לא מדבר עכשיו בהשקעות נדל"ן ודברים כאלה, מדבר על הבסיס של פנסיות, שאני מכיר המון אנשים שהתייעצו איתי, שהם נמצאים במה שנקרא, לפי, אמנם עכשיו הם כן יקבלו תשואה בגלל הריביות, אבל 10 שנים אחורה לא קיבלו שקל כמעט, ורק שילמו לחברות כאלה ואחרות שניהלו להם את הכסף. והמטרה שלנו, בגלל הזכות שקיבלנו, ויש לנו את האפשרות לעשות את זה, היא להנגיש לקהל תוכן, כדי שבתקווה יהיו אנשים שבעתיד יצמחו ויגדלו ויגידו מאיפה למדת, אז הם יגידו ויזכירו את השם שלך. כן, אני מסכים איתך שיש המון אנשים ששינו להם גם את החיים ברמת הידע הפיננסי, וגם כמובן כלכלית לאחר מכן. זה אתר שנקרא Investing, ששם כל מי שרוצה לדעת על הודעות שיוצאות בשוק, הודעות עם 3 שורים או 3 כוכבים, עכשיו הם שינו את זה, אלה רוב ההודעות הכלכליות שמייצרות מהלכים בשוק, שזה ה-NFP, שיוצא כל יום שישי הראשון של החודש, שבו מדד אבטלה יוצא בארצות הברית. הוא משפיע מאוד על השוק, זה מראה הרבה על הכלכלה שלה, יש לנו ריביות, יש לנו נתוני ייצור, נתוני תעסוקה, תמ"ג ומדד מנהלי הרכש. כל ההודעות האלה הן הודעות שיוצרים עומס על השוק, לטובה או לרעה, ואנחנו כחלק מלהבין את השוק יודעים האם זה נותן לנו עכשיו בוסט לקניות או למחירות. ניתוח כלכלי, אנחנו ניכנס ממש במה שנקרא ל-layer 1, לשכבה הראשונית של הדבר הזה, אבל ניתוח טכני זה כל מה שקשור להבין את הגרף, להבין את המגמה, להבין מתי אני רוצה לקנות ומתי אני רוצה למכור, וברגע שאני אדע לנתח נכון את הגרף, אני אדע גם איך להוציא עסקאות בצורה נכונה, איך לנהל נכון את הסיכון, איך לנהל נכון את הפסיכולוגיה. זה חלק מגרף שבדרך כלל סוחרים לפיו, בין אם זה טרנד ליין, שזה הקו הכחול שמוביל בצורה אלכסונית מלמעלה למטה או מלמטה למעלה, אזורים של תמיכות והתנגדות, סוגים של תבניות, head and shoulders וכן הלאה, פריצות של אזורים כאלה ואחרים, וזה ברוב רובו העולם הישן של המסחר. העולם החדש זה כל מה שקשור ל-SMC ו-ICT וכל נקרא לזה כסף חכם, שאני מאוד מאוד מאמין בשיטות, בבייס, זאת אומרת במהות שלהם, אבל יש לזה כל כך הרבה רבדים, שזה להגיע ללבלים מטורפים במסחר, אבל תחשבו על זה ברמה הכי בסיסית של ניתוח טכני, 90%, וחשוב להגיד את הדבר הזה, 90% מהסוחרים מפסידים כסף. אז אם אתם עושים מה ש-90% עושים, לרוב אתם תפסידו כסף. וכשאתם מזהים מהלך מסוים בשוק,
אתם רוצים לדעת איפה רוב האנשים נמצאים. ואם אני יכול לתת לכם איזשהו בונוס ממני, בערך מוסף בדבר הזה, יש דבר שנקרא MyFXBook. אז יש את האתר שנקרא MyFXBook, שאליו מתחברים המון, מיליונים שסוחרים כל חודש מחוברים אליו, ושם למטה בצד ימין יש דבר שנקרא Forex Sentiment. אתה מכיר מה זה Forex Sentiment? מכיר. אני לא מתעסק בזה, אבל מכיר את זה לפי נתונים כלכליים ודברים כאלה. אבל זה אחלה אתר. יצא לי לשמוע על האתר הזה, אבל בגלל שאני לא מתעסק במטח, אז הנה, בוא תן לנו כמה מילים. אני עכשיו נמצא בפורקס סנטימנט, ובפורקס סנטימנט לדוגמה רואים שרוב הסוחרים, 71% מהם נמצאים בלונג כרגע ביורו דולר. אם רוב הסוחרים נמצאים כרגע בלונג ביורו דולר, מה אנחנו נרצה לעשות? שישרפו אותם קצת. אה? שישרפו אותם קצת. כן. אם הרוב נמצאים בלונג, אנחנו רוצים ללכת נגד הלונג, כי 71% נותנים לי את ההבנה שהם ה-90% שמפסידים את הכסף. ואם אני אלך עכשיו לגרף, אני אראה שכרגע בזמן אמת הוא שותה את כולם. ביורו דולר, שים לב לירידות ולצניחות שנמצאים כרגע בגרף, שכולם נמצאים כרגע בקניות. אז אני מבין כבר לאן אני רוצה ללכת. עכשיו, הרוב לא משתמשים בדבר הזה, הם לא מכירים בכלל את הדבר הזה, אולי שמעו על זה, אתה שמעת על זה ואתה אחד שמבין עניין. תחשוב שמי לא נמצא בשוק הזה, רק נכנס מה שנקרא לרובד הראשוני, הוא לא מכיר את זה בכלל, ואנחנו עובדים עם זה ביום יום, ואפשר לראות את זה גם, לדוגמה בפאונד דולר או בדולר ין. לדוגמה בדולר ין, הרוב 70% נמצאים בשורט כרגע. ואם ניכנס לדולר ין כרגע בזמן אמת, רגע, במקרה הזה ספציפית, הוא נותן לך באמת את השורט הזה, למרות שאני מאמין שעוד רגע יגיע הלונג שישתה אותם. וזה בדולר קנדי 91% נמצאים בשורטים. איך הדולר קנדי נראה עכשיו, למרות שאני לא סוחר בו בדרך כלל. USD קד. הוא בעליות על עליות עכשיו. זאת אומרת, ברוב המקרים שתסתכל בזמן הנכון על הפורקס סנטימנט, אתה תקבל הבנה על איפה רוב הסוחרים כרגע נשתים, או מה שנקרא, לוקחים להם את הכסף. זה לגבי הניתוח הטכני ממש ברובד הראשוני. כמובן, שכשאתה רוצה לנתח גרף, אתה רוצה לזהות אזורים של תמיכות והתנגדות, ששם יש המון אזורים של נזילות, לדוגמה, כן? אם אני אכנס עכשיו ליורו דולר, ממש בניתוח קצר, אפשר לשים לב שכל האזור הזה, אנחנו רואים אותו פה, הוא אזור של תמיכה על תמיכה על תמיכה, שהרבה סוחרים היו מוצאים פה פקודות של לונג, כי הם מאמינים שיקרה הסיטואציה הבאה, שיש פה אזור של תמיכה, שפעם, פעמיים, 3, לא יצליח לפרוץ אותו, אז הוא יעלה למעלה. ונכנסים פה לאזורים של לונג, ובאותו רגע מה שהשוק עושה, הוא מייצר מצב של שתייה, מה שנקרא אזור ליקווידיטי, אזור נזילות, כדי בסוף לייצר את המהלך האמיתי שלו. כמובן תלוי בסוג המגמה, אם אנחנו נמצאים במגמת עלייה או ירידה. אבל המון אזורים כאלה נפרצים על ימין ועל שמאל, אך ורק כדי לקחת נזילות בשוק לקראת המשך המהלך האמיתי. אז אם אתם נכנסים לעולם הזה ממש בקצה המזלג ומתחילים לגעת במסחר, יש 3 דברים שבשבילים חוקי ברזל וצריכים לרשום לכם אותם. הראשון זה לא ללכת נגד מגמה, the trend is your friend מה שנקרא, לא משנה באיזה מגמה אתם, בדקות, בשעות, בימים, תלכו עם הטרנד, כי הטרנד אי אפשר לשבור אותו יותר מדי או לשבור אותו מהר, הוא תמיד יהיה כמה מהלכים לפני שיהיה מהלך שישבור אותו, זה תמיד ללכת עם הטרנד. חוק כלל ברזל שלי זה לא לקנות בנר עולה ולא למכור בנר יורד. מה זה אומר? הרבה אנשים שרואים מהלך כזה של נר,
הם בטוחים שמפה הוא יתחיל להתרסק למטה. ואז זאת אומרת, ימכרו בזמן שהנר הזה עדיין מתקיים לפני שהוא נסגר, ורוב המקרים זה יתפוס אותם באזור הזה, ופתאום, אני קורא לזה צעדת המוות, שהוא לא זז, לא עושה כלום, עד שהוא עוד ימשיך או לטפס להם לפני העלייה, לטפס להם לפני המהלך האמיתי, ואז כבר יעיף אותם בסטופ לוס, או שייתן להם אפילו עוד טיפה אוויר לפני שעושה את המהלך הזה. ולכן אני אף פעם לא עושה את המחירה שלי או הקנייה שלי באמצע מהלך של נר, אלא תמיד בנר שנפתח לאחר מכן. וחוק ברזל שלישי שלי זה הניהול סיכונים. אל תסכנו בעסקה יותר מ0.5% מהתיק. אם אתם אפילו הולכים על משהו יותר נמוך, זה כבר שלכם, אבל יותר מ0.5% מהעסקה בתיק, יותר מ0.5% בתיק על עסקה אחת, זה ריסק גבוה מדי, ככה אני עובד. עם איזה חברה של תיקים ממומנים עובדים במסחר במטח? אני עובד עם TFT, The Fund Trader, ואני עובד עם FTMO. אני עובד עם שתי החברות האלה, בעיניים הכי אמינות, מוציא פייאוטים כל חודש, אין שום בעייתיות, מוצאים את הכסף או לבנק או לקריפטו, מה שתבחרו. הבנתי, אוקיי, יפה. כי זה, אם חבר'ה שמתעסקים בזה עכשיו, תכתבו לנו בתגובות, אולי נכיר, נראה. אני נגיד עובד עם אפקס טריידינג, זה כאילו זה, אבל זה מסחר בחוזים, וגם פייאוטס, או מגיע לחשבון, תוך איזה 10 ימים מגיע הכסף. אז גם סבבה, הכל טוב. טוב, אז אחרי שעברנו על הרבה מאוד מושגים, והרבה מאוד ידע שאתם צריכים להכיר, כשאתם רק נוגעים עם האצבע הקטנה במים, כדי לבדוק אם הם קרים, לפני שצוללים עמוק יותר, קיבלתם פה הרבה מאוד ידע ואיזשהו סדר ואיזשהו תוכן עניינים שאתם תוכלו לחקור. מעבר לזה אתם מוזמנים לדבר עם אייל, אייל יגיב גם עם הערוץ יוטיוב שלו למטה בתגובות שהסרטון הזה יצא. כל השאלות שיש לכם אתם מוזמנים לדבר איתנו, גם איתי באינסטגרם של הביצה הפיננסית, גם עם אייל, שאני אצרף גם לינק לאינסטגרם. יש לכם שאלות, תכתבו למטה, אנחנו נענה על הכל. תודה רבה על הזמן שלך, אנחנו נתראה לפרקים נוספים. בעזרת השם. תודה רבה לכם. שיהיה בהצלחה, תודה רבה על ההאזנה, ונתראה בפרקים נוספים.